היי, אני איתי האיש, אני מנהל פרויקטים באגף הבניין בחצרים. אנחנו נמצאים כרגע בהמשך גן הזיתים, הבוקר הוא בוקר חגיגי, אנחנו ביציקות בטון. הפרויקט הזה מורכב מכ6.5 דונם של פיתוח, שבילים, שבילי בטון, פארקווייז, גינת כלבים, תוספת של עצי זית ומדשאות. יש כאן מתקני משחק ואזורי הצללה. מה שנשארנו לסיים, בעצם לעשות ולסיים את הפרויקט הזה, זה סיום יציקת השבילים שעובדים על זה ממש עכשיו. אנחנו נצטרך לשתול כאן מרבדי דשא ו-12 עצי זית, ניקיונות ובעצם מסירה. מאוד מרגש, אירוע בעצם שחיכיתי לו הרבה זמן, היה מאוד מענה ומרגש ללוות את הפרויקט הזה. והנה אנחנו ממש לקראת סיום, סדר גודל של שבועיים.